טוב, שלום לכולם. אז אנחנו נדבר על נוגדנים. אז הנוגדנים שלנו, או נוגדן ה-IgG, נוגדן ה-IgG, יש לנו כל מיני סוגים של נוגדנים, אז אנחנו מתמקדים ב-IgG בקורס שלנו. Okay? הוא מורכב משתי שרשראות ארוכות ושתי שרשראות קצרות. יש לו שני אזורים, האזור הזה נקרא אזור FC, והאזור הזה נקראים אזור ה-FAB. אוקיי? אזור ה-FC, אני אתחיל עם FC מלשון קונסטנט, אוקיי? יעני קבוע. האזור הזה זה אזור שהוא קבוע בכל ה-IgG, לדוגמה ניקח כל ה-IgG האנושיים, לכולם נראים אותו דבר באזור ה-FC, זה אזור קבוע, זה אזור שהוא אחראי על רגולציה, הוא אחראי על מעבר לכל מיני אזורים שונים. יש דברים שכל ה-IgG יכולים להתקשר אליהם באזור ה-FC. לעומת זאת יש לנו את אזור ה-FAB, אוקיי? ש-AB זה מלשון אנטיבודי, אוקיי? שאנטיבודי בעברית זה נוגדן, אוקיי? אז ה-FAB זה אזור שהוא ספציפי, אוקיי? זה אזור ספציפי. אוקיי? ויש לנו סוגים שונים, המון IgGים שונים, והם שונים זה מזה באזור ה-FAB שלו, אוקיי? וזה האזור שהוא נקשר לאנטיגן מסוים. בואו נבין רגע מה התפקיד הביולוגי של הנוגדנים שלנו, של נוגדני ה-IgG בגוף. אז יש לנו תאים של מערכת החיסון שנקראים תאי B, זה B סל. תאי B יש להם את הנוגדן הזה, ה-IgG, אוקיי? אז ה-IgG זה הנוגדן שלנו, אוקיי? זה אימונוגלובולין G, אוקיי? אימונוגלובולין G, IgG. התאי B האלה תאי ה-B שלנו הם מיוצרים בטחול או במח עצם, ומה שקורה זה שהנוגדנים שלנו צריכים לזהות פולשים שנכנסים לגוף שלנו, שהם לא אמורים להיות שם חיידקים ווירוסים ואלרגנים, והם צריכים לזהות אותם בתור גוף זר שלא אמור להיות שם, ולאפשר בעצם לזה שהמערכת החיסונית שלנו תתקוף אותם, ואנחנו לא יודעים מראש מי הולך להיכנס, ובשביל זה אנחנו מייצרים כמות מאוד גדולה של תאי B כאלה שיש להם IgGים שונים, אוקיי? אז מייצרים כמות גדולה מאוד של, אנחנו קוראים לזה קלונים, אוקיי? מלשון שבט, אוקיי? אז קלונים שונים, אז קלונים שונים הם שונים אחד מהשני באזור ה-FAB שלהם, אז אנחנו מדברים על משהו באזור ה-10 בחזקת 9, תאי B שמכילים נוגדני IgG שהם שונים זה מזה באזור ה-FAB. ובעצם מה שקורה שכשפולש לנו איזשהו גוף זר, אנחנו נקרא לו אנטיגן, אוקיי? אז נניח וזה יהיה אנטיגן מסוים. אנטיגן יכול להיות איזשהו חלבון, לדוגמה אנטיגן, אוקיי? יכול להיות איזשהו, נגיד, חלבון מעטפת של איזשהו וירוס מסוים,
איזושהי חתיכה, או אולי מולקולה סוכרית, אוקיי? אז זה בעצם איזשהו חלק מתוך הפולש, והאנטיגן הזה יש לו כל מיני אזורים שונים שאליהם אנחנו יכולים להיקשר, כן, נניח יש את כל האזורים האלה, בסדר, נעשה ככה, לכל אזור כזה, על גבי האנטיגן אני קוראת אפיטופ, זאת אומרת יש לנו על גבי האנטיגן אפיטופים שונים, אזורים שונים על גבי האנטיגן שיכולים להיקשר אליהם, ואז ברגע שאותו אנטיגן פולט, תאי ה-B שלנו יבואו ויזהו אותו, אז יהיה לי קלון אחד של תאי B שבדיוק מתאים לאפיטופ הזה, אז את ה-B, אוקיי? ויהיה לי קלון אחר של תאי B שבדיוק מתאימים לאפיטופ הזה, ויהיה לי קלון אחר של תאי B שבדיוק מתאימים לאפיטופ הזה, ועוד קלון של תאי B שמתאימים לאפיטופ הזה. זאת אומרת, שמה שמתקבל לי פה זה תגובה, אני קוראת לזה תגובה שהיא פוליקלונלית, תגובה פוליקלונלית, תגובה שבה קלונים, הרבה מאוד סוגים שונים של קלונים של תאי B מגיבים, והדרך שבה התאי B שלנו מגיבים זה בעצם בצורה הזאת. אז ברגע שתא B כזה נקשר לאפיטופ המסוים הזה שלו ב-FAB, אז כל תא B כזה עושה שני דברים, אוקיי? אז יש לנו בעצם שתי פעולות, שתי תגובות. תגובה אחת זו תגובה חיסונית, מעניין. אז כל אחד מתאי ה-B האלה, נגיד לצורך העניין ניקח את התא B הזה, אוקיי? ברגע שהוא נקשר לאותו אפיטופ, אז הוא מתחיל בתגובה, אוקיי? אז התגובה הזאת מתחלקת לשניים, יש לנו תגובה של זיכרון, אוקיי? שבעצם התפקיד של תגובת הזיכרון היא תהיה לפעם הבאה שאותו פולש פה, אז הוא ייצר עוד הרבה מאוד תאי B, כמות מאוד גדולה של תאי B שיש להם בדיוק את אותו סוג של IgG, אוקיי? שיודעים להיקשר לאותו סוג של אפיטופ, אז זה תגובת הזיכרון, זה נקרא גם memory cell, תאי זיכרון, והסוג השני זה שאנחנו ניצור תאי B שהם נקראים תאי פלזמה, אוקיי, או פלזמה סל, ומה שתאי פלזמה עושים הם בעצם משחררים נוגדנים החוצה, אז בעצם אנחנו נשחרר הרבה מאוד נוגדנים והנוגדנים האלה ידבקו לאנטיגן ובעצם יגרמו למערכת החיסונית לקפוץ. אז תאי פלזמה עושים שחרור של נוגדנים, וכתוצאה מזה תאים של המערכת החיסונית בולעים את האנטיגן. תאים של המערכת בולעים את האנטיגן. Okay? אז זה בגדול התהליך. אז יש לנו איזשהו אנטיגן מסוים, איזשהו פולש. כנגד אותו אנטיגן יש לנו תגובה שהיא פוליקלונלית, קלונים שונים של תאי B מגיבים כנגד אנטיגן, וכל אחד מהקלונים האלה מגיב ביצירה של תאי זיכרון, כדי שפעם הבאה שאותו אנטיגן יפלוט, אז יהיה לנו כמות מאוד מאוד גדולה של תאים ספציפיים כנגד אותו אנטיגן, ואז התגובה של המערכת החיסונית תהיה הרבה הרבה יותר מהירה, וזה בעצם מה שאנחנו עושים כשיש לנו חיסון, אוקיי, אנחנו עושים חיסון, אז נגיד אנחנו יכולים בחיסון להחדיר אנטיגן, לעורר את התגובה הזאת, את התגובה הראשונית של המערכת החיסון, ואז יהיה לנו תאי זיכרון, ובפעם הבאה שנסתכל באותו אנטיגן, אנחנו נגיב מאוד מאוד מהר כנגד האנטיגן שלנו, והדבר השני זה יצירה של תאי פלזמה, שהם אלה שבעצם תוקפים
את האנטיגן שלנו, הם מסמנים אותו בעזרת נוגדנים, יש לנו שחרור מסיבי של נוגדנים שמסמנים אותו ובעצם מאפשרים לתאים של המערכת החיסונית לבלוע את האנטיגן. אז זה בעצם התפקיד העיקרי של הנוגדנים בתאים שלנו, וזאת נקראת תגובה פוליקלונלית. עכשיו, הרבה פעמים בקליניקה אנחנו רוצים לייצר נוגדנים מונוקלונליים, אוקיי? אז בואו נראה איך מייצרים נוגדנים מונוקלונליים, אוקיי? אז אם נוגדנים שהם פוליקלונליים, זה נוגדנים שהם שייכים להרבה מאוד קלונים שונים, אז נוגדנים שהם מונוקלונליים הם כאלה ששייכים רק לקלון אחד בלבד, אוקיי? והדרך שעל ידי בעזרתה אנחנו עושים את זה, זה שאנחנו מתחילים להזריק לאיזשהו עכבר את האנטיגן, אז מזריקים לעכבר, ארנבת, לא משנה מה, אנטיגן. ברגע שהזרקתי לעכבר את האנטיגן, מה הוא יעשה? אז הוא יגיב בתגובה פוליקלונלית וייצר, וקלונים שונים של תאי B ייצרו לנו את התאי זיכרון ותאי פלזמה, והוא בעצם יתחיל לייצר כמות מאוד גדולה של נוגדנים שהם פוליקלונליים, שהם מקורם בקלונים שונים של תאי B. אז העכבר מייצר נוגדנים פוליקלונליים, אז יהיה לי כל מיני סוגים של תאי B כאלה, סוגים שונים של תאי B, אוקיי? זה יהיה תגובה פוליקלונלית, ואני אכתוב כאן, תגובה פוליקלונלית, אוקיי? עכשיו אני ארצה לקחת קלון אחד כזה של תאי B, ואותו אני ארצה לגדל במעבדה. אני אגדל במעבדה קלון אחד של אותם נוגדנים או של אותם תאי B, אבל יש לנו בעיה כשאנחנו מגדלים תאים, במיוחד תאים אנימליים במעבדה, הם לא מחזיקים מעמד הרבה זמן. בשביל זה אנחנו גם לוקחים תאים סרטניים, אוקיי? אז אנחנו ניקח תאים סרטניים ואנחנו נעשה איחוי בין התאים, איחוי של התא B שלי עם התא הסרטני. התא הסרטני מתחלק ללא הגבלה, הוא מתחלק ללא הגבלה, כי הוא תא סרטני, זה מה שהם עושים הכי טוב, בעוד התאי B שלי מתחלקים בצורה מוגבלת, אוקיי, הם מגיעים ל100 תאים נגיד ומפסיקים להתחלק, אז אנחנו עושים איחוי של התאים האלה עם התאים הסרטניים, ואז בעצם אנחנו מקבלים שיש לנו נוגדנים שהם מונוקלונליים. אוקיי, זאת אומרת נוגדנים שהם מסוג אחד בלבד, מקלון אחד. אז זהו, אז זה בקטנה על נוגדנים, מקווה שנהנתם, ושאם יש לכם שאלות, כמובן שאתם מוזמנים לשאול אותי. נתראה בסרטון הבא. ביי.